אולי תסביר לכולם, אני לא יודעת למה כולם פה עושים, אבל אם בא אליי בן אדם עם חרדות, ואני רוצה לעזור לו, ויש לי הרבה הבנות ותובנות וידע להעביר לו, אוקיי? שורה תחתונה איך אני עוזרת לו באמת. נשאל, התשובה היא, יש כמה תשובות. יש כמה, כאילו, התשובה היא אותו תשובה בסוף, אבל ניתן את זה מכמה כיוונים. אם את רוצה את התשובה האמיתית, זה לא משנה. כאילו, את לא היית אמורה לחוות את השאלה בכלל. אין לי בעיה שנשאל ברמה הפרקטית. ברמה הפרקטית. לא, אבל שתביני שאם היית חווה את הלא משנה, הגדול, ממילא גם היית יודעת מה לעשות ברמה הפרקטית. כי אם היית מצליחה לחוות שזה לא משנה, יש או אין פתרון, תאמיני לי שהיית, מה זה בחרדה? שמישהו בא אלייך עם חרדה, למה יש לו חרדה? כי הוא חושב שיש משהו שמשנה. מהות העניין של החרדה זה המשנה. ומה הוא חרד? שמשנה לו משהו. אם את היית חווה ששום דבר לא משנה, היית מלבישה עליו, אתה לא משנה זה, ועל העולם לא חרדה. ועכשיו אני אצמצם את זה, נלך את זה יותר, יותר פשוט. כשמישהו בא אליך עם חרדה, פשוט תלבישי את החרדה שלו על עצמך, ואם תצליחי להשתחרר מזה את... אני השתחררתי מחרדות. לא, לא, מהחרדה שלו. תדמני שאת הוא. יש שאלה פשוטה, הוא בא אליך עם חרדה ש... שמה, תני דוגמה, חרדה שמה הוא חרד? הוא חרד שיש לו איזה מחלה, אמרו לו שאין לו שום מחלה, בדקו אותו מכל הכיוונים רופאים, הוא סגור על זה, יש לו איזה מחלה, והוא היסטרי מזה, כי לא יודעים מה זה. ומה החרדה, אבל? אז הוא חרד מלמות, לדעתי. לא, שנייה, לא, קודם כל שנייה. הוא אמר לי, גם אם הייתי יודע, נגיד שזה סרטן, לא משנה, אז אני יודעת, ואין איזה פתרון, הייתי רגוע יותר מאשר שאני לא יודע אפילו מה זה. ככה הייתי יודע שיש לי איזה מחלה, אין איזה פתרון. ולמה הוא חרד מזה יותר? כי הוא טיפש. כי אם אומרים לו, יש לך מחלה סופנית, אבל זה מחלת סרטן, הוא היה רגוע. ברגע שהוא לא אומר לו, זה מחלה, אז הוא לחוץ. אבל בכל מקרה, שניים יכולים להרוג אותך. אבל הוא לחוץ מזה שהוא לא יודע. כי הוא חושב שזה משנה אם הוא ימות מעץ, ימות מסרטן. בסוף אתה תמות, מה זה משנה לך? הוא בדמיון, בכלל בחרדה, בכלל אין לו כלום. זה המתחים שלו גורמים לו להרגיש לא טוב, כי ברמה... בואי נשאל שאלה, מה הוא בחרדה? הוא, בואי נפשט, בואי נתקדם קדימה. הוא בחרדה מחוסר ידיעה. הוא חווה חוסר ידיעה, חוסר ודאות. הוא בחרדה מחוסר ודאות. מה שאת צריכה לעשות זה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מסוגלת להכיל אותו רגשית. את צריכה למצוא בחיים שלך דבר אחד של חוסר ודאות שאת לא מצליחה להכיל אותו רגשית. ואם תצליחי להתמודד עם החוסר ודאות שלך, ולהכיל בתוכך את כל חוסר הוודאות שיש בעולם על עצמך, אז תוכלי לתת לו את אותו שכל שהוא יכיל את החוסר הוודאות שלו. מספיק שאני יחווה עד הסוף חוסר הוודאות שקיים אצלי, בנושא אחד. עד הסוף, וזה כבר יגרום לי לחוות את כל חוסר הוודאות שבעולם. זה לא שאני צריכה לקחת את כל הנושאים בעולם. נכון, נכון. כל מה שאמרתי זה שמישהו שבא עם חרדה לקבל עצה, קודם כל לנסות להבין למה אתה חרד. כי הרבה פעמים זה טיק טק מתברר שאין בכלל למה להיות חרד. אבל צריך לנסות למקד, ממה בדיוק אתה חרד? יש אמת הרבה דרכים לפתרונות של חרדה. לדוגמה, לשאול אותו למה אתה חרד מזה. אם נעשה מספיק פעמים למה, הרצון שלו בפורמלי אמור להיעלם לגמרי. אם הוא לא יברח באמצע. אם תשאל למה, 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 תגיד וואלה, זה לא משנה, אז מה אכפת לי? עכשיו אמור לבוא אליי הבן אדם הזה שהוא חרד מזה שלא יודעים מה יש לו, והוא בטוח שיש לו משהו. מה אני עושה? אוקיי, קודם כל, מה יכול להיות שיש לך? בוא נחשוב, הכי גרוע, מה יכול להיות? מערכת העצבים שלא עוצרת. כן, ואז למה, נניח שעכשיו, אני עכשיו הדוקטור, או בוא נסתכל, יש לך, עשיתי לך טלפתיה, יש לך עכשיו, באמת, מה שחשבת, הדבר הגרוע מכל שיש לך, אני אומר לך שיש לך, מה הבעיה? איפה החרדה עכשיו? נניח שזה נכון, אז מה החרדה? הוא חרד שאולי יש לו איזה מחלה במערכת העצבים, אני אומר לו נכון, יש לך מחלה במערכת העצבים, עכשיו אתה חרד? מה החרדה? אז יש לך מחלה, איפה החרדה? אני גם אמרתי לו, אז אתה לא יודע מה זה בזאת החרדה שלך, אז כאילו... לא, לא, נניח, נניח שיש לו חרדה, תביני, החרדה היא מהספק. אם הוא היה בטוח שיקרה הדבר הרע שהוא חושב שיקרה, אולי היה חרד ממנו. אתה משכנע אותו שיש לו בעיה במערכת העצבים? אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. אנשים יותר טיפשים ממה שנדמה להם. בן אדם יש לו עכשיו מיליארד דולר. בסדר, יש לו מיליארד דולר, ועכשיו המיליארד דולר הזה נמצא בבורסה. נמצא בבורסה בזיגזגים. ועכשיו, הוא בחרדה, האם אני אאבד חצי מיליארד או לא? עכשיו, זה פסיכי, כי יש לך חצי מיליארד, מה אתה בחרדה? האם תאבד חצי, יש לך חצי מיליארד, זה לא 500 מיליון דולר, אפשר עדיין לחיות אותם טוב. אבל הוא בחרדה. עכשיו, אם היו אומרים לו בטוח
שהוא יאבד את ה-500, את החצי מיליארד, הוא היה נרגע. אם אומרים לו בטוח שהוא לא יאבד, הוא גם היה נרגע. עכשיו, ובכל זאת הוא בחרדה. אז מה, הוא נרגע אם אומרים לו שהוא יאבד את החצי מיליון? אם הוא היה יודע בוודאות מוחלט שהוא יאבד, הוא נרגע. הוא עומד, הבנתי. זה נרגע אותו. כבר הבנתי. הוא כבר חי בעתיד, כי אם נגיד, טוב, תאבד, טוב, בסדר, אז יש לי עכשיו חצי מיליארד, בוא נתקדם קדימה. אז אם אתה חולה מסרטן, אז עכשיו הוא כבר רגוע? לא, אני רק בא לחדד פה משהו, יש פה משהו מאוד לא ברור. כי אם היה בטוח לו שהוא יאבד את הכסף, הוא היה רגוע. אם היה בטוח לו שהוא לא יאבד את הכסף, הוא גם היה רגוע. אז איך יכול להיות שכשהוא לא יודע הוא לחוץ? יש פה שאלה מאוד רצינית, איך יכול להיות? הרי אם היו אומרים לו שהוא בטוח יאבד את הכסף, הוא כבר היה חי אומר, טוב, נגיד שבן אדם יש לו חצי מיליארד והוא איבד חצי, מה הוא עושה? ממשיך הלאה את החיים, נכון? ממשיך הלאה, אוקיי, לוקח לו שבוע להתרגל, ממשיך הלאה. נגיד לו, תקשיב, אתה בטוח מאבד את הכסף. אוקיי, אז ייקח לו שבוע להתרגל וממשיך הלאה. אבל איך יכול להיות שכשהוא יודע שהוא יאבד את הכסף, הוא לא בחרדה? כי יש לו ידיעה, ככה אין לו ידיעה, ואז הוא נכנס לדמיונות. אבל יש פה שאלה מאוד רצינית במהות, במהות העניין. שהוא מעניין, שהוא ימות. לא, שהוא יאבד את ה... לא, אני מדברת על הכסף עכשיו. הוא יאבד את הכסף? כן, שהוא יאבד, ואיך הוא ישמור את זה, אני שואל שאלה אחרת, יש פה שאלה מאוד רצינית, איך הבן אדם נכנס לחרדה? הרי שתי האפשרויות טובות עבורו, אז ממה אתה חרד? החרדה היא מזה שאתה לא יודע, זה אדם כל כך טיפש, שיש לו שתי אפשרויות טובות, אבל בגלל שהוא לא יודע מה יהיה, אז הוא חרד. מה שאני בא להגיד, אותו בן אדם, נגיד, שעכשיו נמצא את זה בחרדה, אם הוא היה יודע בוודאות שיש לו מחלה מערכת העצבים, הוא היה נרגע. יש לך מחלה, נרגע, זהו, יש מחלה, מה לעשות? אבל לא ידיע אם יש מחלה מטרידה פה, אלא אם יש מה לעשות או אין מה לעשות. אותו דבר. הפעולה שלו, הוא לא יודע איך לפעול. אם הוא היה יודע בוודאות... הוא לא מסכים להיות בשקט. אם הוא היה יודע בוודאות שאין מה לעשות, הוא היה רגוע. נכון. איך זה יכול להיות? אבל אין מה לעשות, אבל אתה יודע, אם היית יודע, אם היית יודע במוחלטות שאין מה לעשות, גם היית רגוע. נכון, אבל אתה לא חי מוות, אתה חי שכאילו מרגע לרגע אתה אמור או רוצה, אני לא יודעת בדיוק איפה זה עומד, לעשות משהו. שזה לא נכון. זה הבעיה. זה בעיה, לך תשכנע שאתה חי בלי למות. אני למזלי לא צריך לשכנע אותו, הוא זה שסובל. לא, אבל רגע, נגיד שעכשיו היית לגמרי סגור בחדר שלך, היית מת לעולם, לעצמך. לא היית עושה כלום, לא היית רואה טלוויזיה, לא היית עושה כלום. זה סוג של מוות, אני לא חושבת שאדם חי היה בוחר בזה. קודם כל זה לא נכון, כל דבר מתרגלים, תדעי לך משהו. לא, זה לא נכון, כי זה לא נכון. שהיית תינוקת, בת שנה, מה עשית כל היום? בת שבוע, מה עשית כל היום? ושנת, איך הסתדרת? למה? אבל עשיתי. לא ראית טלוויזיה. ישנתי, אכלתי. זה לא נכון, זה הייתי. הייתי זה לחיות. לא להיות, זה לא לחיות. אני אמרתי, לא, את דיברת עם מישהו שנמצא בחדר. נכון, אז אני מנסה לומר, אתה מעקר פה משהו. נכון, אני מעקר את הנפרדות, אני מעקר את החשיבה שזה איך טוב וזה רע. זה עובדה שאני לא יודעת. עובדה שאנשים סובלים, נכון, אני מסכים איתך. זאת אומרת, פילוסופית אני מסכימה איתך. כל מה שאתה אומר נכון, אבל זה לא חי, זה מת הדבר שאתה אומר. מה מת? לא משנה כלום, ובעצם... תעני לה. ובעצם לא משנה איך אני אבחר, חסר פה משהו, יכול להיות שהוא חסר בדיוק. תעני לה שנייה, את הבנת? את יודעת את התשובה? ששאלת אותי קודם, אז מה, על הכל זה לא משנה, עניתי לך, נכון? זה כי היא עדיין נמצאת בהבנה שאני באמת בא להגיד לה שזה לא משנה. שום דבר לא משנה, שום דבר לא משנה. לא, אני בכלל לא שם. אתה אומר שאם זה לא משנה לי, אז... אני כל היום עושה דברים, אם זה לא משנה, לא הייתי בא לפה. אוקיי, זה מאוד משנה. אבל אני לא סובל מזה שזה משנה. סבל זה כשזה משנה, אתה סובל. עכשיו, מה הבנת? משחק הוא אומר, לא קודם. יכול להיות, יש פה... לא, רגע, לבד, אני לא אומר לך, תגידי שזה לא משנה. הבעיה היא להשתכנע, זאת אומרת, יכול להיות שזה נכון. השאלה האחת היא, האם זה באמת, השאלה שלך זה איך אני חווה שזה באמת לא משנה. אבל יש כאן בעיה נוספת לדעתי. כי יש כאן סבל גופני גם שלא לקחת בחשבון. כל בחשבון. כאילו, לדעתי, בכל אופן. כי אם אתה אומר, אוקיי, דברים זה ככה, זה ככה, לא משנה לי, אם אני לא... נגיד לך מה קורה לבן אדם שסובל מספיק. אם אני לא סובל מזה, זה לא משנה. אבל פה, יש בן אדם שהוא חולה,
והוא חושב, אם זה ככה, אם אני אחליט אני יש לי מחלה שיש לה תרופה, אז אולי אני אמצא את התרופה. אז זה כן שונה לו. אז הוא, נכון, הוא סובל פיזית. הוא סובל, כי הוא טיפש. לא, הוא סובל אפילו, הוא סובל מהמחלה הפיזית שלו. אני אסביר לך, אני אגלה לך סוד, תביני משהו, את חייבת להבין, תראי, תביני משהו, אותו בן אדם שבא אליי עם החרדה, אוקיי, בוא נסביר את החרדה שלו, החרדה שלו זה מכך שאולי יש לו איזה מחלה סופנית, שאף אחד עוד לא גילה, והגלו אותה רק מחר, ואם הוא יגלה אותה היום, אולי הוא צריך לקחת את התרופה ואז הוא ינצל, לדוגמה. כן. יפה. אז אני אגלה לך סוד, החרדה הזאת נכונה לגבי כולם. כי לכולנו פה יש מחלה סופנית, כולנו בסוף נמות, ומאוד יכול להיות שיש איזו תרופה איפשהו שאם נחפש אותה נחיה יותר. כאילו הפחד שלו הוא רלוונטי גם למישהו רגיל. כל אחד ואחד מפה, ברגע שהוא נולד הוא חולה בדיוק באותה, ממה הוא מפחד? הוא מפחד שאולי יש לו מחלה שתגרום לו למות, ואם הוא יעשה משהו זה יגרום לו לנצל. כולם פה הולכים למות, וכולם פה יכול להיות שיש אם איזה משהו שהם יעשו יגרום להם לנצל. זה נכון או לא נכון? זה לא שונה. אז גם מה אתה עושה בחרדה? רגע, אולי יש איזו תרופה עכשיו בירח, שאם אני אטוס לירח, אני אוקח אותה ואני... דוגמה, יכול להיות שאם תוכלי את הזכוכית, תקשיבי, את רואה את הזכוכית הזאת, יכול להיות שאם את עכשיו תוכלי אותה, זה יציל אותך מהמוות. יכול להיות תיאורטית? יכול להיות. אז אולי תהיה עכשיו בספק אם צריכה לאכול זכוכית או לא. אלא מה, אבל למה את לא חרדה מזה? כי את אומרת, טוב, זה החיים, חיים, בסוף מתים, אני כרגע לא יודעת על מחלה, אז אני לא אנסה לפתור אותה, כי אני לא יודעת שהיא קיימת, וזהו. נכון? הוא צריך לדעת, אוקיי, אז אם אני לא יודע, אני לא יודע, כי גם אנחנו, הוא חושב שאולי יש תרופה שהוא לא יודע על קיומה, אבל גם אנחנו פה, יכול להיות שיש תרופה שתאריך את החיים שלנו שאנחנו לא יודעים על קיומה. אז איך אנחנו מתמודדים עם זה? פשוט אנחנו מבינים שכרגע אתה לא יודע, לא יודע, זהו, כאילו, מה... אני מבינה את מה שאתה אומר לגבי זה לא באמת משנה. אם את מבינה, אז תסבירי. לא. קודם כל, אני חוויתי את זה בעצמי, בשבועיים האחרונים. ודברים שנכנסתי להם להיסטריה, אם זה יקרה או לא יקרה, ומה יקרה, ומה זה גורמר, גורם לי, ומה. ואז ברגע שהכנסתי לי לתודעה שזה ממש לא משנה, אז זה כבר ממש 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 איבד את ה... את הדילמה ואת הסטרס ואת ה... כל ההתעסקות המאוד מאוד מיותרת סביב זה בהמון תחומים. כמו שלא משנה לך מה צבע הכרית שמאחורייך. בדיוק. כאילו דברים שלקחת אותם בדרמה ווואו ולמה זה ככה. ופתאום אמרתי רגע, באמת לא משנה. ואריאלה אמרה לי, שהיא די משקפת לי את הדברים שאתה אומר, היא אמרה לי תשאלי למה את רוצה את הדבר. למה את רוצה? ואם תקבלי אותו, אז מה יקרה? ובאמת שאלתי, ואז אמרתי בעצם שלא יקרה כלום. לא, שתהיי באותו מצב. בדיוק. אז למה אני כל כך בדילמה? ואז הבנתי שבאמת לא צריכה להיות דילמה, וזה לא באמת משנה. ואז נכנסתי לאיזשהו מצב שמאוד מקבל. מאוד זורם. זורם, מקבל, נוכח. אבל מה שחייבים להוסיף, זה שאם את הלכי, אם אני לא משנה עד הסוף... שקשה ללכת אותו עד הסוף, אני אומרת, בגלל זה באתי לפה. רגע, אני אומר לך שגם אם תצליחי תהיה בבעיה. אני אסביר לך למה, תביני. כי הלא משנה הוא לא מספיק טוב. כי הוא נפרד מהכן משנה. כאילו אם אתה חושב שיש הבדל בין משנה ללא משנה, אתה גם בבעיה. אתה צריך לחוות את הלא, משנה בתוך הכן משנה. זאת אומרת, אני מאוד רוצה שזה יקרה, מאוד כן חשוב לי להיקרה, ואף על פי כן בתוכי אני לא חווה את זה כנפרד מהכן משנה לא משנה. כי אם את תחווי רק לא משנה, את תחווי חיים חסרי משמעות, חסרי... לא שזה בהכרח רע, כן? בינינו בתכל'ס זה גרוע בדיוק כמו פה. כאילו שניהם גרועים. אם לא משנה לך שום דבר זה גרוע, ואם משנה לך מה יהיה זה גם גרוע, שניהם גרועים. בשניהם אתה לא אני עדיין רוצה לך גם דברים שרציתי. אה? יש לך צלם חדש. כל מה שאני בא להגיד, שזה צריך כל כך להיכנס, ההבנה. האחדות היא לא נפרדת מהנפרדות, והנפרדות לא נפרדת מהאחדות. זאת אומרת, אני מצד אחד רוצה משהו, ומצד שני אני יודע שזה לא משנה. ואז אני גם כן אני חווה את זה ככה. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, זה תכף יפול לחוט. כשאני אומר שאני חווה את זה ככה, הכוונה היא שיש פה שני דברים שקורים בו זמנית.
אם באמת הייתי חווה ששום דבר לא משנה, לא הייתי עושה שום פעולה. אבל בגלל שאני באמת חווה שזה לא משנה, לכן אני עושה פעולה. כי זה לא משנה אם אני עושה או לא משנה, או לא עושה. הבנת? כאילו, להגיד מעכשיו אני אהיה בלא משנה, זה גם כן נפרדות, זה גם כן צמצום, את גם כן מגבילה את עצמך. זה לא שאני אמרתי, השיטה זה תגיד זה לא משנה. כי אז אתה עוד פעם מגביל את עצמך לאיזה מסגרת. אני לא נכנסתי לא משנה, נכנסתי לאי דרמה מדברים ש... אבל כן צריך דרמה. זה כיף שיש דרמה. לא. לך לא. כי את יודעת למה לא כיף? כי את עדיין חושבת שזה משנה אם יש דרמה או אין דרמה. את אומרת, לא, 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 אני רוצה לנוח פה, אל תפריעו לי שם. אבל אם היית באמת חובה שזה לא משנה, אז היית נהנית מהדרמה. למה הולכים לסרט דרמה? כדי ליהנות מהדרמה. למה הולכים לסרט אימה? כדי ליהנות מהפחד. למה הולכים ללונה פארק, לרכבת שהופכת אותך, כי אתה רוצה לחוות פחד? כי שם אתה אומר, זה לא משנה, אני שולט בזה, זה תכף ייגמר, זה טוב. נניח, תביני, גם בזה יש דרגות, כי אני אמורה לחוות אותה, זה דרגה נמוכה. יש, כי אני רוצה לחוות אותה, זה דרגה יותר גבוהה. אני בוחרת שהדר תחווה את התחושה. ויש מעל זה, זה אני לא חווה שום דבר, זה לא קורה בכלל, זה הכל אחדות מוחלטת. כי תביני, ככה אני אמורה, זה לא מספיק טוב. ואז את לא חווה כלום. תביני, אפילו את לא חווה שאת קיימת. אני אגלה לך סוד, כשיהיה לך יותר רע, תחווי שאת לא חווה כלום. אני אסביר לך את העניין, אני אסביר לך מה הכוונה. שיהיה לי יותר רע? כן. אני פשוט להתרגל לשים את זה שם. זה הכל. אז לא, בוא נעבור את הכל שם. לא, אני רק לא רוצה שייכנס לפריים, זה הכל. לא? אין בעיה. אם לא, אז אין בעיה. בסדר. תסתכלי, שימי לב מה קרה. היה לך רע, אוקיי? והרע הזה גרם לך להגיע לתחושה היפה של הלא משנה, כי תאמיני לי שהלא משנה הוא הרבה יותר כיף, התחושה של השחרור הזאת היא הרבה יותר כיפית מאשר להשיג את מה שאתה רוצה. וכשאתה משיג את מה שאתה רוצה, אתה עדיין תקוע, טוב, השגתם, ועדיין, מה, יש יותר טוב, פחות טוב, אולי לא קיבלתי את ההחלטה הנכונה, אולי אני אאבד את זה, אולי אני אשתנה, אבל הלא משנה הוא הרבה יותר כיף. אבל מה הביא אותך ללא משנה? מה שהביא אותך ללא משנה, זה הרע שחווית. עכשיו, אם היה לך יותר רע, אז היית אומרת, טוב, גם זה לא משנה. ואם היה לך עוד יותר רע, גם זה לא משנה. אבל יש לך דרך לחוות את זה בשביל שיהיה לך רע. כאילו, קודם כל בעיקרון, יהיה לך מספיק רע עד שתחווי ששום דבר לא משנה. אם היית יודעת כמה זה כיף, היית אומרת, עכשיו תעשו לי רע. עכשיו תתעללו בי עד שהתודעה שלך תתפרק לגמרי. ברצינות. אבל הרעיון זה הדרך להביא את עצמך ל... לא צריך להביא את עצמך. הצריך הוא כבר כשל במערכת. אם אתה צריך להביא את עצמך... כל הכיף זה להביא את עצמך לזה. לא צריך כלום. למה צריך? לאיפה צריך? לאיפה... מה צריכה? לא צריכה. לא, כי באמת יש לי איזה התלבטות. אז אני לא מכניסה את עצמי ל... טוב, תחשבי שזה לא משנה, אבל הדרך הזאת... אמא ש... הדרך מה? הדרך ללא משנה. השאלות שאני שואלת את עצמי עד שאני מגיעה ללא משנה. מה השאלות? האם זה משנה? לא, אבל זה לא השאלה שאני שואלת. אז אני מה צריכה לשאול? האם זה משנה? כן, ואם תעשי את זה מספיק פעמים תגלי שזה לא משנה. זהו, זה הכל. האם זה משנה זה שאלה גדולה? אני צריכה להתחיל משאלות יותר ספציפיות. לא, לא, כל שאלה, דוגמה, האם זה... מה השאלה? לא. את אומרת, אני רוצה את זה עוד ויש לך התלבטות. האם זה באמת משנה? אז תגידי כן, ברור. רגע, לא, אולי, רגע, בוא נחשוב. כן משנה, לא משנה, רגע, בוא נחשוב. רגע, למה זה בכלל משנה? כי ככה, רגע, ולמה זה משנה? כי ככה, למה זה משנה? זה לא משנה. עכשיו היה לי גם מקרה כזה, שאני הייתי בתקופה מאוד קשה, ואני חוויתי את החוויה הזאת. זה לא משנה. וזה מאוד עזר לי. הבן שלי עכשיו היה בהודו, עם כל השמה, השיטפונות האלה. והוא...
סימס הודעה שהכל בסדר, הם בסדר, הם לא נגדו וזה. אז מי קובע לה בשבילי, הכל בסדר. והחברה שלי, שלי שלה גם שם, מה, וזה, וזה, וכל הזמן תוכנת. אומר, זה, הם בסדר, זה לא משנה, הם בסדר. כאילו, מבחינתי, הכל בסדר. השאלה היא אבל איך מעצימים, השאלה היא אבל איך מעצימים את זה יותר, כי אם הוא אומר לך שזה לא בסדר, מה, אז היית בחרדה ולא ישנה בלילות. אם הוא אומר לך שלא בסדר, נכון? אז את עדיין לא בלילות שלה. אני לא מאשים אותך, אבל שתביני. כי מצד האמת... שאלה רדי ישר פינוי בטס. תביני, אם היו אומרים לך שהבן שלך, זה הבן שלך? כן. אם היו אומרים לך שהבן שלך נגיד ימות, אז היית מתאבדת עליו שבעה, עוד שנה היית נרגעת, בסדר? בסופו של דבר היית נרגעת, אין מה לעשות. ואם אומרים לך שהוא יחיה, גם היית נרגעת. אבל הספק, את צריכה להגיע למצב שכל כך לא ישנה לך, ששום דבר לא ישנה לך, שאת תשני בלילה כמו תינוק מוחלט. כי זה כן שינה לך, כי את אמרת כן, אבל הוא אמר לי שזה בסדר, אז זה כן שינה לך. כי אם הוא אמר לך שזה לא בסדר, זאת אומרת, זה שינה לך. אז אני תעשה משהו. האושר שלך היה תלוי בסיבה. השקט הנפשי שלך היה תלוי בכך שזה משנה לך שהוא אמר שזה בסדר. אבל אם הוא אמר לך שזה לא בסדר, אז היא תחובה חרדה, פחד, לחץ. כן. אז זאת אומרת שהאושר שלך הוא כן היה תלוי בכן משנה. הוא לא היה תלוי בלא, הוא לא באמת לא היה משנה. זאת אומרת, נכון שאת לא היית פרנואידית כמו השנייה. אבל בעיקרון את עדיין היית בכן משנה. משנה לי מאוד שהוא אמר שזה בסדר. אבל אם הוא אומר לך, אמא, אנחנו עומדים למות, אנחנו בצונמי עכשיו תקועים פה, אין לנו אוכל, היית בחרדה. למה בחרדה שאולי הוא ימות? מה אולי הוא ימות? שהולדת אותו לדעת שהוא הולך למות. מה בחרדה כל כך? אתה הבינה? אני יודע שזה נכון. גם את יום אחד הולכת למות. אם הוא ימות, אני אפשר לך שתיפגשי איתו אחר כך. אבל אני... את מבינה אותי? כן. אבל הלא משנה צריך להיות מבפנים, מבפנים ברציני ביותר. שאלות, תשובות, בקשות. השכל הזה שמבין הוא השכל הזה? כי האקסיומה זה אף פעם לא הגדרה. לא יודע, תראה, אני אגיד לך למה לא. כשאתה שואל אם זה השכל הזה, זה בעצם אומר שאתה חושב שיש עוד שכל. אז אני אף פעם לא אגיד לך ששכל אחר לא מבין. שניהם צריכים להבין, שלושתם צריכים להבין. אם אחד מהם מבין, נדפקת. שלושתם צריכים להבין. איפה השכל הנוספי נמצא? בכל מקום. אבל אמרנו שאין מקום. אז מחוץ למקום. במקום שבו נמצא המקום. איפה נמצא? במקום שבו נמצא המקום. איפה נמצא המקום? בשום מקום. אז שום מקום הוא השכל האינסופי. כן, אבל שוב, החוויה הזאת של השום מקום... היא נמצאת בתוך... איפה היא נמצאת? יש פסוק שאומר, איה מקום כבודו. כל מקום שאני אשים את האצבע, כאילו... איפה היא נמצאת? בתוך האני שלך, אבל איפה האני שלך נמצא? תגיד לי איפה האני שלך, כמו תגיד לי איפה אמצע העולם. פה. מי אמר שזה פה? תביא חבל לתמדון. לא, אבל שוב, אני רוצה... התחושה, החוויה הזאת של מה שאתה אומר, היא חוויה מדויקת. זאת אומרת, היא סוג של חוויה, היא סוג של... היא סוג של חוויה. אני אסביר לך למה לא. המילה חוויה פה לא מתאימה. לא, אבל היא סוג של... לא, על המדויקת היא לא נכונה. היא לא מחשבה. היא לא מחשבה והיא גם לא חוויה. נכון. אני אסביר לך משהו. כשאתה שם, אתה לא יודע שאתה שם. תבין, אם אתה אומר לעצמך, טוב, עכשיו אני חווה אין מקום, אז אתה עדיין בנפרדות. אתה עדיין אומר, וואלה, יש... אני מכיר את התזה, אבל היא לא מוכנה לדעתי. קודם כל, מה אמרתי למה היא כן נכון, אחר כך תסביר למה לא נכון. אבל שאתה לא יודע שאתה שם, כי... אני אסביר לך למה, ברמת... אני חושב שאתה רוצה להגיד שאתה לא יכול להבחין בין אני פה לבין שם. כי אתה עדיין בנפרדות, כי אם אתה אומר, עכשיו אני פה ועכשיו אני לא פה, אז אני בנפרדות. אני גם בנפרדות, גם באחדות, אמרת קודם. כן, אבל האחדות זה משהו בלתי מוגדר, אתה לא אמור להפריד בין האחדות הנפרדות. כן, אבל הצד של הנפרדות מזהה את זה, זאת אומרת, הם עובדים ביחד, הרי הם באים אחד... זה אמור לבוא על אוטומט, כאילו, בעיקרון זה... באוטומט הזה אני כן יודע, אני יודע הכל, הרבה יותר מה שאני יודע עכשיו. אתה יודע שזה אחד. כן, בסדר, אז אני יודע, זה לא שאני לא יודע. תראה, השאלה זה מה אתה יודע. כי הידיעה הזאת היא כל כך גדולה, שאם אתה יודע אותה, אז אתה לא יודע אותה. כי לדעת משהו זה להגדיר אותו. ואם הגדרת אותו, אז הגבלת אותו. אתה יודע אותו, אבל לא באמת יודע אותו. כי אם אתה יודע אותו, אז הוא מוגדר. ואם הוא מוגדר, אז הוא לא אינסופי. אז הוא לא אינסופי, אז הוא לא מוחלט.
אז הוא לא אמיתי. אני אומר שמאחורי הרטוריקה הזאת יש חומר גם. יש חומר וצורות, זה לא רק מילים הכל. זה יותר פשוט ממה שנדמה. מצד האמת, כל הדברים הנפרדים בעולם הם מחוברים. זה פשוט מאוד, אבל הפשוט הזה בא מתוך מגושם. אחרי הרבה אכילת קש וחצץ וכו' וכו' וכו', אתה מבין שזה מאוד פשוט. אבל אתה מבין שזה פשוט אחרי שאתה מפשיט, שאתה מפשיט אותו מהמגושרות. ברור, נכון, מהמגושרות, מההפך, מהלבוש. כן, הרי פשוט זה לא לבוש. או אחרי שאתה מוצא אותו בתוך הלבוש. כן, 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 אוקיי, אוקיי, נכון, נכון. אבל זה מתחיל שם, זה לא מתחיל ב... בקטנים, הדברים הקטנים, קודם כל תבין שזה לא משנה מה חושבים עליך, אחר כך זה משנה, אחר כך... לא, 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 אני כן מדבר, כי זה נקרא להפשיט אותם בדברים הקטנים, ובסוף אתה תבין שזה לא משנה שום דבר, ובסוף תבין שאין שניים, אין אני ולא אני, כאילו זה לאט לאט עד שתגיע לך. אבל ההפשטה היא לא רק הפשטה של המחשבה, היא גם ההפשטה של המגושמות של המחשבה, של החלק הגשמי של המחשבה. היא הפשטה של כל דבר בדבר. שזה למשל התחושות שלי אוקיי. כל הדבר הזה, כולל העולם החיצוני אולי, איזשהו שלב, הכל זה איזה סוג של לבוש, זה איזה סוג של משהו פשוט. נכון. אז אני אומר, יש איזשהו תהליך של הפשטה מתוך זה. זאת אומרת, זה לא רק, זה לא רק כאילו אני כבר מופשט ואני אומר את המשפטים האלה כל הזמן. לא, אם אתה אומר את המשפטים האלה כל הזמן, זה לא יעבוד לך. כי עצם זה שאתה צריך להגיד אותם, זה אומר שאתה לא שם. אני חושב אותם, לא חושב. לא יעבוד לך. אוקיי. אתה תדע שאתה מאושר לצורך העניין ביום שלא תבין מה פירוש המילה אושר. אוקיי, אתה תבין שאתה מחוץ למקום ביום שלא תדע להבדיל בין מקום לאין מקום. זאת אומרת, אם אתה עדיין צריך לחשוב על זה, או עדיין יש לזה משמעות עבורך, אתה בבעיה מאוד חמורה כאילו, כי אתה עדיין חושב שיש הבדל בין זה להפך שלו. אם אתה עדיין יש משמעות עבורך לאחדות, אז זה צרה מאוד, מאוד חמורה, כי אתה עדיין חושב שיש הבדל בין אחדות לנפרדות. כן, אבל זה כאילו נקודת התחלה. אני מתחיל שם הרי. התהליך. אז אני אומר, התהליך הזה, אתה אומר שיש או שחור או לבן. אני אומר, זה או שתבין, זה או שתבין, תבין. לא תאמין, לא תחשוב, לא סוגסטיה, לא כלום. או שתבין. שנייה. אני רק... המילה הזאת היא להבין, זה המוקש פה. אתה יכול להגיד את זה, ואנשים יצאו מפה... בוא נעשה לך הפוך, בסדר? בוא נעשה הפוך, בוא נעשה הפוך. או שתגיע למצב שבו לא תבין מה ההבדל בין אחד לשתיים, או שתמשיך לסבול. בוא נעשה הפוך על הלא תבין. אתה תחווה את זה כשתבין את זה. ההבנה זה חוויה, לא? ההבנה יוצרת את החוויה. אם תבין את זה יותר, ככל שאתה מבין טוב יותר שזה לא משנה, אז אתה חווה את זה יותר. כל זמן שאתה עדיין מבין שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, אתה חווה. היא דורשת. אין בעיה, חווה, מה שאתה חושב, זה לא משנה מה אני מגדיר, מה שאתה חושב מבין, זה על זה התכוונתי. כן, אני מנסה פה לשתף. אוקיי. אנחנו לא מדברים בשביל... לא, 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 ברור, ברור. אני אומר, ברמת ההגדרה, מבין זה דבר כללי. מה זה מבין? מבין הכוונה ברגש, בשכל, בתחושות, ברגש. מבין הכוונה... אין לזה הגדרה. עוד פעם, זה לא הגדרה. זה... כשאין לך שאלה מה זה מבין, זה סימן שהבנת. כשזה מילא אותך לגמרי, ואתה לא מתלבט אם הבנת או לא... אני אומר שהתהליך הוא תהליך של הפשוטה. אתה אומר שזה די פשוט, אתה אומר. לא זה די פשוט, זה יותר מדי פשוט. לא את הצרה, זה פשוט מדי. זה כן, אבל הפשוט הזה הוא בא מתוך לבוש. תעבור בצד שני. צד שני. תראו, בואו אני אתן לכם נקודה למחשבה. אם האחדות, תסתכלו משהו מסוים. אנחנו יכולים לחשוב... זה השלט שלך. תסתכלו על משהו מסוים. אנחנו יכולים לחשוב רק על דברים סופיים. האם זה נכון? אתה לא יכול לדמיין במחשבה אין סוף. נכון? אתה חייב לחשוב על משהו מוגדר. עכשיו, לא יצויה... מוגדר שאתה מדמיין אין סוף. אתה לא מדמיין את כל האין סוף, אתה יכול לדמיין חלק מהאין סוף. אבל הרבה אנשים שאני מדמיין את זה, לא יודעת מה להגיד, אתה יודע מה זה אין סוף. לא, האם את מסוגלת לדמיין את כל המספרים? לא. בטוחה שזה המשמעות של... האין סוף הוא הרבה יותר מופשט מכל המספרים. האין סוף זה ההיעדר של המספרים. האם את מסוגלת לדמיין את כל המקום? לא. האם את מסוגלת לדמיין את האין מקום? ברור שלא. אבל רוב האנשים חיים באיזושהי הכחשה ומנהלים את החיים שלהם כאילו הם פה לנצח. הם באמת פה לנצח. פה. פה, פה, לנצח. לא, לא פה. לא, לא, את פה לנצח. פה? פה, פה, במקום פה. פה את לנצח. לא בטוח. אני אומר לך שבטוח. מהצד של האין מקום, זה אומר שזה נכון. מה שדיברת עליו בהתחלה של להגדיל את העני ולהגדיל ולהגדיל ולהגדיל, כי בעצם אני לא אהיה פה באותו...
תלוי מה זה מגדירים אני, מי זה אני ומאיפה מסתכלים עליו. כי מצד השורש של המציאות, שום דבר לא משתנה אף פעם. כל המצבים קיימים בו זמנית כל הזמן. את נמצאת פה ופה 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 ופה. תמיד כל הזמן, בכל רגע, בכל מקום, את, בכל המקומות... כשאת אומרת, האם אני אהיה פה לנצח, נכון? תגדירי את המילה אני. תגידי שאני זה הגוף שלך, נניח. נניח, לצורך הגדרה, נניח שאת זה הגוף שלך. אז כן, הגוף שלך יהיה פה לנצח. גם בעוד 10 שעות. אסביר לך למה. כי מצד האחדות של המציאות, את, הגוף שלך, נמצא פה ופה ופה ופה. עכשיו, מצד השורש של המציאות, מצד ההיעדר של המקום, מצד האחדות, את כרגע נמצאת בכל מקום, וגם היית פה כבר טריליון שנה אחורה, וגם טריליון שנה קדימה. במקרה גם היא נמצאת פה. במקרה גם זה נמצא פה. במקרה גם אני נמצא בכל מקום. והכל פה זמנית. למה במקרה? לא, כדי שלא תחשבי שרק את נמצאת פה לנצח. גם אנחנו נמצאים פה לנצח. בגלל שזה אחד, כי המהות של זה זה שהכל אחד. בגלל שזה אחד, אז הכל נמצא בכל מקום, בכל זמן. הכל, גם הפיל נמצא פה עכשיו. מצד האחדות של המציאות אין הבדל בין פיל לאוויר. זאת אומרת שיש פה גם פיל וגם אוויר. מצד האחדות של המציאות. ואתה מדבר על, על תודעה בעצם? מה זאת אומרת על תודעה? הדבר הזה שקיים בכל מקום, בכל... לא, מה שקיים מחוץ... אני מדבר על הדבר שבתוכו נמצא המקום. שהוא מכיל גם את המקום בתוכו. אני מדבר על השורש של הכל, על המהות של הכל, על ההוויה של הכל. שזה אלוהות בעצם. אה? שזה אלוהות. זה לא אלוהות, אני לא נותן לו קרדיט יותר מאשר לכיסא. למה? כי אני לא מבדיל בין ההוויה לבין הדבר. כי בעיניי זאת ההוויה. מה ההגדרה של ההוויה? ההוויה היא זו שממלאה את הכל. אבל אם מבחינתי הכיסא הזה נמצא בכל מקום בכל זמן, אז הוא ההוויה. ומבחינתי, אם היד שלי נמצאת בכל מקום בכל הזמן, אז גם היא ההוויה. זאת אומרת שה... עכשיו, מצד אחד, כיסא ויד, שתי ישויות שונות. אבל מצד שני, אם תתבונני, את תביני שזה נמצא בכל מקום ובכל זמן, שזה ההוויה עצמה, וזה נמצא בכל מקום ובכל זמן, זה ההוויה עצמה, ואין הבדל בין אחדות לנפרדות. זה שני צדדים של אותו מטבע. זאת אומרת, כל מה שסיפרו לך על אלוהים נכון לגבייך, וכל מה שנכון לגבייך נכון אליו. אל תתני לו קרדיט ואל תקחי קרדיט. איך עושים את התהליך? על ידי מה שאני אומר, מה שאני חושב, על ידי שאלה. האם זה נכון או לא נכון? אם זה נכון, ותבין את זה, תחווי את זה. ואם זה לא נכון, תדעי שזה לא נכון. אבל אני אומר שאם תשאלי, תחווי שזה נכון. מה זה תחווי את זה? כמו העבודה של בעל מקלטי, לא? אין לי מושג מה העבודה שלה. לא מכיר את העבודה שלה. אז זה, מי זה תראו, זאת מסכים פה. אני אומר... אם זה המציאות, כן או לא, אם אתה בטוח, תודה. לא, אבל יכול להיות, בסדר, אתה ברור. אבל זה שונה. בסופו של דבר אתה אמור לחוות את זה, כי אם זה נכון אתה תחווה את זה, אם אתה מאמין בזה אתה לא תחווה את זה, אם אתה מנסה לשכנע את עצמך אתה לא תחווה בזה, אם אתה מנסה למלמל את זה, אם אתה מאמין לי אתה לא תחווה את זה, אם אתה תתבונן בזה וגם ברגש שלך תסתדר עם זה וגם בשכל שלך תסתדר עם זה וגם בכל יכולות ההכלה שלך, באותם כלים שאתה מבין שאתה קיים, באותם כלים אתה מבין שזה אחד, אז אתה גם תחווה את זה. אבל למי שלא, זאת אומרת, למי ששמע את זה בצורה שבה אתה אומר את זה פעם ראשונה. אוקיי? הוא רוצה לקחת מזה איזשהו כלי ליום המחרת ולהתקדם עם זה. אז לעשות את זה בצמצומים, בקטן. כל דבר וקטן, כל תהליך ותהליך, לשאול את עצמך, זה משנה, זה לא משנה, זה באמת ככה, זה לא באמת ככה. אם תעשה את זה מספיק פעמים, בסוף אתה תבין שהכל אחד ותרגיש את זה. אם אתה כמו טיפש, תמשיך לסבול בלי להבין למה אתה סובל, ותרצה דברים בלי להבין למה אתה רוצה אותם, אז בסדר, מה לעשות? אבל אם אתה תנסה להבין, רגע, למה אני סובל, מה אני רוצה? אבל ברור שאם אני שואלת את עצמי הרבה על רצונות, למה אני רוצה ולמה אני רוצה, ולמה אני מבינה שאני לא באמת צריכה את הדבר ולא רוצה את הדבר, שזה לא... אוקיי? אז עובדה שזה עובד לך. ואם אתה עשית מספיק, בסוף תגיד גם לזה. אבל זה עובד, ספלה לי רצות. אז תרצי. אבל למה את רוצה? למה את רוצה לרצות? למה אני רוצה? למה את רוצה לרצות? למה אני רוצה לרצות? מה? כן. כי ברגע שאני רוצה, אז אני כאילו התפתחות. קודם כל, זה מה שניסיתי להסביר קודם. מה אמרתי לך על הלא משנה? אמרתי לך שזה כן צריך שיהיה דרמה. לא אמרתי לך? כן. למה? כדי שיהיה לך את ההתפתחות, שיהיה לך את הדינמיקה. אבל זה רק אחרי שתביני שזה לא משנה. כי אם תחשבי שזה משנה, זה יעמלל אותך.
המחשבה שזה משנה היא זאת שמאמללת אותך. המשנה, השניים, השינוי זה שמה שמאמלל אותך, זה מה שיוצר לך את הזגזוגים. אם כולם מסכימים, אז עכשיו נעשה הפוך. יאללה, נו, תגידו משהו, אני אגיד לכם את ההפך. מה זה כולם מסכימים? אם כולכם מסכימים, עכשיו אני אוכיח לכם שכל מה ש... טוב, עכשיו נעשה הפוך. אם כולם הבינו, תסבירו לי למה מה שאמרתי עד עכשיו לא נכון. וכדי לעשות את זה יותר קל, אז למה רק מי שהבין, למה האינדיקציה להבנה, זה רק אם אתה מסוגל להסביר למה ההפך הוא הנכון? כי אחרת אתה עדיין חושב שזה משנה. כאילו, תחשבו שעכשיו היית יושב פה מהתחלת השיחה, אומרת ההפך המוחלט. הייתי אומר, תקשיבו, יש איזה דבר אחד שהוא משנה, ושזה כן משנה, וזה רק משנה, וכל דבר תחשוב מה משנה לך, משנה, משנה, משנה. עכשיו, מצד האמת, שתי ההרצאות האלה נכונות באותו מידה. כי אם לא, אם אתה לא מבין, אם מישהו לא מבין שההפך של כל מה שאמרנו עכשיו נכון באותו מידה, זה אומר שעדיין עוד לא קלט שזה לא משנה. עדיין אני חושב שזה משנה, אם זה משנה או לא משנה. למרות שמצד האמת בתכלס, הרי את כל ההרצאה שלי בכלל אפשר לעשות אותה הפוך, אחרי מה אמרתי? אמרתי ששום דבר לא משנה. אבל מצד האמת, מה אמרתי כל ההרצאה? שיש משהו אחד שהוא מאוד משנה. ומה הוא? להבין שזה לא משנה. אז אפשר להסתכל עליהם משני צדדים. אפשר מצד אחד להגיד, וואלה, אמרתי שזה לא משנה. מצד שני, אמרתי, תדע לך, זה מאוד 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 חשוב, מאוד קריטי, הכי קריטי בעולם, שתבין שזה משנה. שאין הבדל בין...